ערב שבת שלום, אחים ואחיות יקרים. אנחנו נמצאים ערב שבת פרשת תזריע ופרשת השבוע שלנו. אישה כי תזריע וילדה זכר, תנאה שבעת ימים כמידת נבודה תטבע וביום השמיני מלא בשעונתו. פרשה הזאת התורה מדברת לנו על ברית המילה ועל המעלה הגדולה של ההיבדלות של עם ישראל מהגויים, שעם ישראל הם למעשה כרתו ברית עם הקדוש ברוך הוא. ברית המילה מהי? שאנחנו נותנים ברית עם הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת אנחנו מסירים את המחיצה בינינו לבורא, והמחיצה היא העולה. העולה היא הטומאה הגדולה שמפרידה בין האדם לבין בורא עם מקור התאוות, וזה מפריד בין האדם לבין בורא, אנחנו כורתים אותה, ובזה מחברים את הילד עם אביו שבשמיים, שלמעשה הזוהר הקדוש כותב שהילד נולד, כתוב לו שם שין דלת שד, על אותו עבר, כשעושים ברית מילה ומגלים את העטרה, למעשה מגלים את האות י' ואז נהיה שם שדי מלא בבשרו של היהודי. ולכן המעלה הגדולה של עם ישראל היא החיבור שלו עם הקדוש ברוך הוא. אבל איך אפשר לחבר למעשה ילד עם הבורא יתברך? מה החיבור? אם אנחנו נחנך את הילדים שלנו לתורה, למצוות, ליראת שמיים, למידות טובות ולדרך ארץ, אז ממילא הם התחברו. אנחנו רואים הרבה ילדים לצערנו מהולים, יהודים, אבל איפה הם מונחים מסכנים? הסירו את המחיצה אבל לא הדביקו אותם לקדוש ברוך הוא. העבודה שלנו, אתן האימהות, אתם האבות, אנחנו כולנו לקחת את הילדים, כמו שהתנא באבות אומר, מנעו בניכם מן ההיגיון והושיבו בין ברכת תלמידי חכמים. שילד הזה ידע מה זה תורה, מה זה יראת שמיים, מה זה עבודת השם, יחשוף, יחשוף לקדוש ברוך הוא, נחשפה וגם קלטה נפשי לחסות בבית השם. הילדים מסכנים למה נחשפים? הם נחשפים ונחשפים. נחשפים לדברים שלא צריכים להיחשף עליהם, ונחשפים לשטויות ולהבלים, לאייפונים ולכל מיני שטויות מסכנים, והחיים שלהם רעים ומרים, אני רואה אותם, אני יושב איתם. אז כל אחד צריך באמת לעבוד בשביל זה. ילד גדול הוא ילד טוב, ילד מוצלח, ילד ירא שמיים, לא גודל מהאוויר, צריכים להשקיע בו. להשקיע בו הרבה אהבה, הרבה חום, בכל מצב שהוא. תת לו אהבה וחום ולקרב אותו לקדוש ברוך הוא. על ידי זה, בעזרת השם, נזכה לראות דורות ישרים מבורכים, שבת, שלום וברך, יזכו וימצאו.